מסכת ביצו, דף ב' עמוד א', ביצו שנולדו ביום טוב. ביצו שנולדו ביום טוב. ושם היו אומרים תאוכל, בסיל לא אומרים לא תאוכל. ושם היו אומרים זה בסדר. ושם היו אומרים ושם היו אומרים תאוכל. זאת אומרת, אין בעיה. אפשר ללכת ללול. תגביר עוד קצת את הגלגל השמאלי. הימני. לפי בסילל, טיפה פחות. לפי בסילל, אסור לאכול. לא יישא אוכל. מה הטעם? ברור לנו שמדובר פה באיסור מוקצה. למה זה מוקצה? נראה בגמרא כמה טעמים. מה אכפת לנו שהביצה נולדה ביום טוב? אז אדם שיוצא, יורד ללול ביום טוב ורואה ביצים טריות, הוא לא יכול לאכול ביום טוב ביצה טריה לפי דעת בית הלל. תוספות עומד על כך שלא כתוב פה אסור או מותרס, אז צריך להיות כתוב ביצה שנולדה ביום טוב. ושם היו אומרים אסורה, בית הלל אומרים מותרת. בית הלל אומרים אסורה, בית שמאי אומרים מותרת, כן? אומר תוספות, אל תחשבו שהמילה אסור משמעותו לתמיד. שאם כתוב אסור אז זה אסור לתמיד. ולכן התנא לא משתמש במילה אסור, כי ביצה שנולדה ביום טוב רק לאותו יום היא אסורה. מוצא יום טוב אפשר להשתמש בה. אין לי פה איסור תמידי. אומר תוספות, גם שכתוב את המילה אסור זה לא חייב להיות שזה איסור תמידי. תוספות מוכיח ממקומות אחרים שמשתמשים במילה אסור אף על פי שזה לא איסור תמידי. ממילא ההיגיון היה צריך להיות שיהיה כתוב בית שמאי אומרים מותרת, בית הלל אומרים אסורה. אומר תוספות, יישר כוח, תודה רבה, עסקים למצוות. אומר תוספות, אומר תוספות שהמילה אסור משמעותו בטלטול. ייתכן דבר, אומר תוספות, שמה שבית שמאי מתירים, אם היה כתוב מותר, בית שמאי מתירים, בית שמאי אומרים מותרת, זה הייתי אומר שהביצה מותרת בטלטול, אבל באכילה מודים בית שמאי לבית הלל שהיא אסורה. לכן אנחנו צריכים להשתמש במילה שבית שמאי אומרים תאכל. אם היה כתוב בית שמאי אומרים מותרת, זה הייתי אומר מותרת בטלטול, עדיין אין ראיה שמותרת באכילה, כי יש דברים שמותרים בטלטול אסורים באכילה. לכן בית שמאי אמרו תאכל. אבל אומר תוספות, זה לא מסביר למה בית הלל אומרים לא תאכל, כי יכול להיות שבית הלל אוסרים לאכול ומתירים בטלטול, והרי זה לא נכון, כי אנחנו הרי סוברים שביצה שנולדה ביום טוב גם אסורה באכילה וגם אסורה בטלטול. אז במילא למה בית הלל משתמשים במילה לא תאכל? אז מסקנת התוספות, כיות שביצה השימוש שלה לאכילה, אומרים בית הלל אסור לאכול, אסור לאכול. בית שמאי אומרים מותר לאכול. אז מענו להם בית הלל אסור לאכול, אבל ודאי שבית הלל גם אוסרים בטלטול. יישר כוח, תודה. אז הסיבה אומר תוספות שאתה נשתמש באוכלים ובלא אוכלים, כי ביצה מותרת לאכילה, עומדת לאכילה. אמרו בית שמאי מותר, אמרו בית הלל אסור. אבל ודאי שלא התכוונו בית הלל לדקדק שאסור באכילה ומותר בטלטול, אלא הם רק נצמדו לאותו נוסח של בית שמאי. בית שמאי אמרו מותר אפילו באכילה,
אמרו להם את הלל, לא. בסיכום, בית ביצר של נולדו ביום טוב, בית שם אמרו אם אתה אוכל, תאי אוכל, אין בעיה. בית הלל אמרו לא תאכל, למה לא? נראה בגמרא. אז מי מקל, מי מחמיר? בית הלל מחמירים. יש עוד הרבה פעמים שבית הלל מחמירים. אבל לעניין יום טוב, יש עוד שתי דברים בלבד. אז התנא של המשנה, הביא עוד שתי דוגמאות נוספות בעניין יום טוב שבית הלל מחמירים יותר מבית שמאי. בית שמאי אומרים שעור וכזית באיסור חמץ בפסח, אז השעור שזה חמץ כל כך חזק עד כדי כך שיש בכוחו לחמץ איסות אחרות, כמו שאצלנו השמרים, הסברנו בקצרה שתפיחת האיסה נוצרת על ידי חיידקים שמתרבים, והחיידקים האלו בעצם גורמים להתחמצות, לחמיצות. אנחנו מפסיקים את תהליך, אנחנו אוהפים את האיסה כשהיא באמצע תהליך של ההתחמצות, ואז זה יוצא הכי טוב, אז זה יוצא מצוין. הדרך לזרז את החימוץ על ידי שלוקחים איסה שנתחמצה כבר והיא חמוצה, לוקחים קצת ממנה, מערבים אותה שהיא כבר מלאה חיידקים, מערבים אותה באיסה טריה, החיידקים החמוצים עוברים מהשעור, זה נקרא איסה, איסה חמוצה נקרא צור, ומזרזים את התפיחה באיסה הטריה, ואז הלחם יוצא יותר משובח, כי כמה שאנחנו אופים את הבצק יותר טרי זה יותר טוב, אבל מצד שני הוא צריך גם להיות הרבה תפוח. איך יהיה הרבה חיידקים ומהר? אנחנו לוקחים חיידקים מאיסה חמוצה, זה הסעור. אז הסעור הוא יותר חמץ מאיסה רגילה. הסעור, אומרים בית שמאי, שזה חמץ כבד ביותר, אותו עשרה תורה, את החמץ הזה התורה עשרה אפילו בשיעור קטן של כזית, אבל חומץ רגיל, איסה רגילה, רק בקקוי סבס. תמר, אומר רשי, תמרה, שזה יותר גדול מכזית. חמץ החמור שקוראים לו שעור נאסר בכמות קטנה של כזית, אבל חמץ רגיל נאסר דווקא בכמות גדולה של תמרה. ככה דעת בית שמאי בית הלל, אומרים זה וזה בכזייס, נמצא שבית הלל מחמירים לעניין איסור חמץ שהוא אסור אפילו בכזייס. בית הלל, בית שמאי מקילים וסוברים שדווקא בגודל של תמר. צריך להדגיש, אנחנו מדברים פה על איסור קרת באכילה, ובית שמאי עד שלא אוכלים גודל של תמר, חמץ בנפח של תמר אין תקרת, לפי בית הלל יש תקרת כבר בכמות של כזית, אבל ודאי שאסור לאכול אפילו חצי שיעור, אנחנו לא אוכלים אפילו משהו חומץ. אז יש לנו שתי נושאים שבית הלל מחמירים יותר מבית שמאי. דבר אחד, שביצה שנולדה ביום טוב אסורה. דבר שני, שיש קרת על חמץ בפסח בגודל של כזית. ודבר שלישי, שוחט חיה ועוף ביום טוב. יש הלכה מיוחדת בשחיטת חיה ועוף שאין בשחיטת בהימו, וזה מצוות כיסוי, דווקא במשחטות של עופות, או אם היה לנו משחטות של חיות. אבל במשחטות של בהימו, בוקר וצוין, אין מצוות כיסוי אדם. מצוות כיסוי אדם, צריך שאדם יהיה על דבר המצמיח ויחסו אותו בדבר המצמיח. זה בקצרה הלכות. אדם שבא לשחוט ביום טוב ואין לו אפר מוכן, הוא רוצה לחפור בשביל שהוא יוכל לחסות, אז שוחט חיה ועוף ביום טוב. בית שמאי אומרים יחפור בדקר
ויחסה. ותלל אומרים לא ישחוט, אלא אם כן היה לו אפר מוכן מבעוד יום. תלל אומרים אסור. הגמרא תאריך בהלכות תעשה דוחה לא תעשה, יש מצוות כיסוי, מול זה יש איסור יום טוב לחסות. מה איסור ביום טוב לחסות? כי בתהליך הכיסוי אנחנו קודשים את האדמה, זה כמו תויכן. ומודים בתלל שאם שחט אסור לשחוט, אבל אם הוא שחט שיחפור בדקר ויחסה שאפר קירה מוכנו. הסיפה, השורה האחרונה, עמודים, היא מורכבת פה משתי חלקים. יש פה שתי חלקים. יש פה חלק אחד שבתלל מודים שם שחט יחפור, מה קרה? האם הכוונה שבתלל אומרים לכתחילה לא, אבל בדיעבד חוטא נזכר? אם קבעת עובדה בשטח, באת לרב ואמר הרב, הרב לשחוט, אומר אסור. אחרי רגע הוא חוזר, הרב שחטתי, עושים כיסוי או לא עושים כיסוי? תעשה, ככה זה הולך? לא. או, או. אומר רש"י, כדי מפורש טיימה בגמורה, כשיש לו דקר נעוץ מבעוד יום, מה שבית הלל מודים זה בדוגמה מסוימת מאוד, הוא מודים בית הלל במצב מסוים, נראה בעזרת השם את הפרטים בגמרא, אבל הכוונה שמודים בית הלל שאם הוא עבר ועשה נתיר לו. מדובר פה באופן שכבר הדקר נעוץ, אז האפר כבר קטוש, הדקר כבר ריסק את האפר, צריך עכשיו רק לחסות. ארבע מילים אחרונות, ארבע מילים האחרונות, אפר קירה מוכנו, לא מובנות פה, הגמרא מסבירה שפה זה עניין חדש. אז נסכם, ראינו שלוש הלכות בהלכות יום טוב, שבתלל מחמירים ביצה שנולדה ביום טוב לא תאכל, איסור חמץ, עקרת, אפילו על כזית, ואיסור, איסור לחסות אדם ביום טוב, אף על פי שזה מצווה. הגמרא תסביר בדיוק, אפר פירה זה סוד. התנא אמר ארבע מילים ואנחנו לא יודעים מה הוא התכוון, הגמרא תסביר לנו. הגמרא תסביר, מדיני כיסוי כן, דבר המצמיח, זה הכלל. דבר המצמיח, מצוות כיסוי זה בדבר המצמיח. שואלת הגמרא שאלה שכל איש משק היה שואל. אנחנו כנראה גרים בעיר. הביצה הזאת נולדה ביום טוב. איפה היא נולדה? במטילות? במחלקת מטילות היא נולדה? או בתרנגולות מפותמות? איפה היא נולדה? היא, מה הסכינן? היא למה תרנגולת עומדת לאכילה? היא זו תרנגולת שנמצאת במפותמות, וכל יום לוקחים משם איזה תרנגולת אחת. אז האם התרנגולת ביום טוב, ביום טוב מותר לשחוט, מותר לצלות כל צורכי אוכל נפש, אז נמצא שהאם התרנגולת היא מוקצה בשבס? לא. אם התרנגולת היא אוכל ביום טוב, אם התרנגולת היא אוכל, אם התרנגולת היא אוכל, אז הביצים שיש לה בתוכה הם גם אוכל, אז האוכל יצא מהאוכל, אז מה קרה? מה פתאום שביצה שנולדה ביום טוב תהיה בעיה בכלל? היא הייתה אוכל ונשארה אוכל. היא לאימא בתרנגולת העומדת לאכילה, אימא,
היא עומדת לאכילה. אז מה אתה אמר ידי בית הלל? למה בית הלל אוסרים את הביצה? הרי אוכלה דייפרס, הרי זה אוכל אוכלה, ביצה היא אוכל דייפרס, אוכל שפרש, אז אוכל פרש מהביצה. פה מדברים בביצה עומדת לאכילה, אתה מתכוון ביצה עומדת לדגירה, אבל אם בית שמאי אמרו לא תאכל, אז בית שמאי מדברים על ביצה עומדת לאכילה. אז ממילא האמא היא אוכל והביצה היא אוכל, אז מה הבעיה? אלא אומרת הגמרא, מה נגיד בתרנגולת העומדת לגדל ביצים? הוצאנו את זה ממחלקת מטילות, שהאימהות התרנגולות אינם עומדות לאכילה, אלא איתם הן עומדות להטיל ביצים. אז האם התרנגולת היא מוקצה כמו כל בעל חי? שהוא מוקצה, אין מה לעשות איתו ביום טוב, אז הוא מוקצה. מתי מה יהודה בית שמאי? אז למה בית שמאי מתירים מוקצה? אז הגמרא שואלת שאלה פשוטה מאוד, אם האם התרנגולת מותרת, אין סיבה שבית הלל יוסרו את הביצה באכילה. אם האם התרנגולת היא מוקצה, אז זה מוקצה, אז ממוקצה יצא מוקצה, אז מה פתאום בית שמאי מתירים? שאלת הגמרא, מי אמר שבית שמאי מסכימים עם המושג מוקצה? ומה קושיה? מה קושיה גדולה? דין בבית שמאי לסלו מוקצה. כלומר, שזה גוף המושג מוקצה, שנוי במחלוקת בין החכמים, והאחד אחד מהתוצאות של המחלוקת, האם ביצה שנולדה ביום טוב, אם אנחנו אומרים מוקצה כמו בית הלל, אז היא אסורה, לא תאכל. אבל ייתכן שבית שמאי סוברים שאין כזה דבר מוקצה, אז היא יכולה לאכול. האם יש כזה דבר שקוראים לו מוקצה? צריך לדעת שהאיסור מוקצה זה איסור דרבנן. רבנן רצו להזהיר את האנשים כדי שלא ייכשלו באיסורי דאורייתא, אז הם הפרישו אותנו מכל מיני דברים בגלל כל מיני סיבות. אנחנו לא לומדים עכשיו את איסורי מוקצה, אנחנו רק אומרים שהמושג מוקצה הוא דרבנן. אז יש מהחכמים שסברו שמוקצה לא אסרו, חכמים לא אסרו, ככה יש מהחכמים, אז אולי בית שמאי סוברים שאין מוקצה. ולפי זה, ביצה שנולדה ביום טוב, בית הלל אומרים מוקצה, בית שמאי אומרים אין כזה דבר מוקצה, אין כזה דבר שקוראים לו מוקצה. עונה הגמרא, כוסל כדייטין, אנחנו כרגע היינו סבורים, המקשן סבור שאפילו מן דשורי במוקצה בנוי לדוסר. אפילו אותם החכמים שסברו שחכמים לא אסרו דבר שקוראים לו מוקצה. כסף הוא מוקצה. למה הוא מוקצה? כי כסף משתמשים בו למסחר. מסחר אסור. ממילא הכסף הוא מוקצה. גם אם נגיד שהתנה של המשנה שלנו, שיש תנה שסובר שכסף הוא לא מוקצה, אבל נוילד הוא ודאי מוקצה. ומה הכוונה? אנחנו סוברים שאין כזה דבר מוקצה, אסור להשתמש בו בשבת, ואף על פי כן אני לא הקציתי אותו מדעתי. הרמים לא גזרו על זה מוקצה, כי יש לי את זה, זה שלי. אבל דבר שלא היה בכלל בעולם, נוילד, דבר שלא היה בעולם בכלל, אז אפילו מי שסובר שאין מוקצה מודה שזה כן מוקצה, כי לא חשבתי על זה בכניסת שבת שיהיה לי את זה. אז גם כשזה מגיע באמצע שבת זה מוקצה, באמצע יום אתה באמצע שבת, לעניין זה זה אותו דבר, לעניין יש לו מוקצה. תוספות פה עכשיו מלמד אותנו שתי יסודות גדולים. אנחנו למדנו שיש כזה מן דבר שסובר שאין מוקצה, ולמדנו שהגמרא סבורה שבנו ילד יש מוקצה, שגם מי שסובר שבמוקצה אין מוקצה, בנו ילד יש מוקצה. אבל תוספות שתי יסודות, יש דרגות של מוקצה חמורות יותר. ייתכן שגם מי שסובר שאין מוקצה מודה שיש מוקצה בדברים מסוימים, ואפילו בנוילד, אומר תוספות, יש נוילד קל ויש נוילד חמור, כמו במוקצה שיש נוילד חמור, שיש מוקצה חמור ויש מוקצה קל. אז גם אדם אמר שסובר שאין מוקצה, זה במוקצה קל, אבל אתה יכול להגיד שפלוני סובר אין מוקצה ותתפוס אותו שבדבר מסוים יש מוקצה, כי זה חמור יותר.
יש מוקצה מחמס איסור, יש מוקצה מחמס מיוס, יש מוקצה מחמס, יש כל מיני סוגי מוקצה. גם מי שסבר שאין מוקצה אומר תוספות, תתפוס אותו שיש מוקצה, אבל לא במוקצה הקל. גם שאנחנו סוברים עכשיו, אומר מסיף תוספות בתוספות הבא, שמי שסובר שאין מוקצה, מודה שיש נוילד, אומר תוספות, גם המושג נוילד, יש נוילד קל ויש נוילד חמור. למשל, ספסל שנשבר. כשהוא היה ספסל בכניסת שבת, מה השימוש שלו? לישיבה. כשהוא נשבר, השימוש שלו להסקה. ספסל שנשבר ביום טוב, יום טוב מותר להסיק, בואו ניקח את השברי הספסל ונסיק איתם את התנור. אומרים לו, זה מוקצה. בכניסת יום טוב, זה היה ספסל, ועכשיו זה נוילד. זה היה ספסל ונהפך לעצי הסקה. נוילד. אומר תוספות, זה סוג נוילד קל. אבל נוילד של ביצה שלא הייתה בכלל בעולם, זה נוילד החמור. אז למעשה, תוספות מחדש לנו, שאף פי שהגמרא הלכה בפשיטות, שיש מאן דאמר שסובר שאין מוקצה ויש נוילד, אומר תוספות, שזו שאלה מאוד מאוד זהירה, כי גם מי שסובר שאין מוקצה מודה שיש מוקצת חמורים, וגם מי שסובר שיש נוילד, הוא יכול, שיש איסור נוילד, יכול לסבור שיש נוילד קל שאינו אסור. השני המושגים הללו, צריך לזכור, מוקצה ונוילד, הם מושגים מדורגים לדרגות שונות, בחומרות שונות. אז כל פעם שאנחנו מתקלים במושג מוקצה, אנחנו צריכים לקבוע מהי חומרת המוקצה. כל פעם שאנחנו נתקלים בנוילד, צריך לקבוע מהי חומרת הנולד. יש נולד חמור, שלא היה בכלל בעולם ונולד, כמו ביצה, ויש נולד קל, כמו ספסל, שהוא היה, רק השימוש שלו נולד. אותו קרש היה בספסל אתמול בכניסת שבת. מה התחדש? השימוש התחדש. בכניסת שבת זה השימוש לישיבה, ועכשיו נולד פה שימוש להסקה. אבל הקרש עצמו לא נולד, אף על פי שקוראים לו נולד, כי נולד פה סוג שימוש חדש. זה סוג נוילד קל, שגם מי שסובר שאין איסור נולד, יכול, שיש איסור בנולד, יכול לסבור שזה לא. למעשה אנחנו סוברים שאת כל המוקצה, זאת אומרת, הלכה למעשה אנחנו מכילים בחלק מסוגי המוקצה שמוזכרים בגמרא, בנוילד אנחנו מחמירים. אז בואו נסכם עוד פעם, רבו ישאי, סיכום. אנחנו רוצים להעמיד את המשנה בתרנגולת העומדת לגדל ביצים והיא מוקצית, מוקצת. ואף על פי כן בית שמאי מתירים את הביצה, מכיוון שלט לה הוא מוקצה. אומרת הגמרא, אבל הרי ביצה זה יותר חמור, ביצה זה נוילד. אז גם אם תעמיד את המשנה באימא תרנגולת מוקצה, ותגיד שלבית שמאי אין מוקצה, אבל נוילד, כשהביצה נולדת לעולם, בטח שבית שמאי יאסרו. כך שואלת הגמרא, היות שכוסר כדאיתן, ככה אנחנו כרגע סבורים שאפילו מאן דשוריד במוקצה בנוילד אוסר, אם ככה מתמה יודע בית שמאי, אפילו אם בית שמאי לתלו מוקצה, אבל בטח הם היו צריכים לסור את הביצה מדין נוילד. עונה הגמרא, אמר נחמן, לעולם התרנגולת עומדת לגדל ביצים והיא מוקצה, אבל לא כמו שחשבת. מי שסובר שאין מוקצה, אז זה גורף, אין מוקצה ואין נוילד ואין שום דבר לו. ודיס למוקצה יש לנוילד, דלס למוקצה יש לנוילד. ממי לבית שמאי כמו רבי שמעון שסובר בכל השס. רבי שמעון הוא התנא המפורסם, הוא התנא המפורסם שסובר שאין מוקצה. בית שמאי סובר כמו רבי שמעון, ותל כמו רבי יהודה שסובר שיש מוקצה. לסיכום, הסבר מספר אחד במשנה, תשימו לב כמה הסברים יהיה לנו בעזרת השם. הסבר מספר אחד במשנה, רב נחמן. רב נחמן הסביר במשנה שמדובר בתרנגולת עומד לגדל ביצים והאימא תרנגולת מוקצת, אבל מי שסובר שאין מוקצה סובר גם שאין נוילד, וזה דעת בית שמאי כמו רבי שמעון, שאקיל בקיל מיקול כל מותר, האימא תרנגולת והבת. תוספות אמנם אומר, תוספות אמנם מוכיח שלפי בית שמאי אימא תרנגולת היא בכל זאת מוקצה, אבל הנוילד מותר. זה הסבר של רב נחמן. ההסבר הזה אין לנו שום דבר נגדו. אם הוא נכון, 100%. הבעיה שרב נחמן עצמו לא סבר ככה. רב נחמן עצמו סבר שבית שמאי מתיר, אוסרים מוקצה.
שבתילל מתירים מוקצה. אז אותו רב נחמן שהעמיד פה את בית שמאי שמתירים מוקצה, הוא סובר שבית שמאי עושרים מוקצה ובתילל הם המתירים את המוקצה. אז ההסבר שלו במשנה עבר את מבחן הביקורת, אין לנו שום דבר נגד זה בתור פשט במשנה, רק העובדה שהפשט הזה אומר שבית שמאי מתירים מוקצה, אליבא דרב נחמן היא לא נכונה. אז איך רב נחמן עצמו כך מסביר? שואלת הגמרא, מיומר רב נחמן, נוכב ואותנן בית שמאי אומרים מגביעים מעל השולחן עצמות וקליפים. מדובר פה בן אדם שאכל סעודת שבת, או עינק שבס, יגמר סעודה, שולחן מלא עצמות וקליפים, האוכל הוא לא מוקצה, העצמות הן מוקצה. איך אנחנו מפנים את העצמות הללו? הן מוקצה. אומרים בית שמאי, מה הבעיה? קח את המוקצה ביד ותפנה אותו, אין מוקצה, יש לך עצמות, פסולת, תפנה את זה להשפעה. בית הלל אומרים לא, אל תיגע בזה. בית הלל אומרים, מסלק את הטבלה כולה ומנערה, מרימים את כל הפלטה של השולחן, ואת זה לוקחים ושופכים איפה שאתה מעוניין לשפוך, תוך הבית, מחוץ לבית כבר צריך עירוב. אז מה אנחנו רואים? שבית שמאי מתירים. שוב, בית שמאי אין מוקצה, בית הלל אומרים שיש מוקצה, זה מתאים. אבל אמר רב נחמן, זה טעות, אנו אין לנו, המסורת שלנו שאלה שבית שמאי כרבי יהודה, ובית שמאי הם האוסרים ובית הלל כרבי שמעון שמתירים. בואי רבי רבוי סי. אז אותו רב נחמן בא ואמר שבית שמאי אומרים מגביה הטבלה, אוסרים מוקצה, אז איך הם מתירים פה ביצה? ההסבר מצוין, אבל לא נכנס בדעת בית שמאי, אליבא דרב נחמן. זה לא שאלה לא על בית הלל ולא על בית שמאי, שאלה על רב נחמן, לא על שאלה על רב נחמן. מצוין. רש"י מסביר שהחומרה של העצמות האלו שאינם ראויים לאכילה, לתוספות מביא שדת רש"י שהם לא רואים אפילו למאכל בהמה, מוקצה חמור. תוספות אומר שלא, משמע במשנה מפורש שמדובר פה בסוג מוקצה לא כל כך חמור. אמנם זה לא ראוי למאכל אדם, אבל זה ראוי למאכל בהמה. יש פה בהמות, יש בהמות שיכולות לאכול את זה. אז מי שיש לו בהמות, זה בכלל לא מוקצה. זה מכתחילה, הוא קונה דברים, הוא קונה מיני מאכלים, הוא מביא בחשבון שיש בהם סולת הראויה לבהמתו. האדם שאין לו בהמה, אבל זה אוכל שראוי למאכל בהמה. אף על פי כן, אמרו בית הלל זה מוקצה, כי זה לא ראוי לבחק. שאלה שלך מורכבת מכמה נידונים. אתה שואל אם בטלה דעתו אצל כל אדם. אדם שעושה דבר חריג, אדם שיוכל דיקטים, אז אנחנו נגיד לו שהוא אוכל מוקצה. עצמות אבל של עופות שנתבשלו הרבה זמן, יש הרבה שאוכלים. אם יש הרבה שאוכלים, אז זה מאכל. אז גם למי שלא אוכל זה מאכל, כי יש כאלו שאוכלים. אז בדברים האלו יש כללים. אז רבוי, איפה אנחנו עוצרים? פשט במשנה יש לנו מצוין. ביצה שנולדה ביום טוב מאמא תרנגולת שעומדת לגדל ביצים, והאמא מוקצה, והביצה היא מוקצה. בית שמאי סוברים, אין מוקצה בעולם, הכל מותר. בית הלל אומרים, יש מוקצה בעולם. הבעיה היא שרב נחמן מסביר את זה, ורב נחמן סובר שהדעות הפוכות, שבית שמאי הם אלו שאוסרים מוקצה, בית הלל מתירים. אז הפירוש שלו הוא מצוין, הכל לא מתאים. אלא אלא אומרת הגמרא,
אמר לך רב נחמן, הפשט הוא ככה, יש הבדל, אל תשאל סתירה. אני אכן סובר שביום טב בית הלל אומרים שאין מוקצה, שיש מוקצה, ובשבס אין מוקצה. אומר רב נחמן, אל תשאל עליי סתירה, הכל שריר וקיים. יש הבדל גדול מאוד בין שבת לבין יום טב, שוב כך. יש הבדל גדול מאוד בין שבת ליום טוב. ביום טוב באמת בית הלל סוברים שיש מוקצה, בשבס בית הלל סוברים שאין מוקצה. הרי לכאורה שבת יותר חמורה מיום טוב, היא הנותנת. שבת שהיא חמורה, אנשים לא ייקשלו גם אם נתיר מוקצה. יום טוב שהוא קל, אנשים עובדים במטבח כאילו זה יום חול, אם נתיר להם מוקצה הם יגיעו רחוק. כבר סיפרנו שבשנחאי, שהיה ספק שמה, מחלוקת מתי שבת, היה שתי קבוצות, חלק הלכו לפי הפסק ששבת זה היום הזה, חלק אמרו ששבת זה יום אחר מחורת. אז היה שם סיכום שמלאכות דאורייתא אף קבוצה לא עושה ביום של השני, כדי שזה יישאר מסגרת אחידה. ככה הציע עם שנוברה והוא היה שמה. אז הפליטים מספרים שבאותו יום שלדידם היה יום חול, אז הם נזרו רק ממלאכות דאורייתא, לא נזרו מדרבנן, והם נכשלו הרבה פעמים בדאורייתא. זאת אומרת, הם ראו כמה המחסומים של הדרבנן מונעים מלהגיע לאיסור דאורייתא. אז דווקא ביום טוב היו צריכים לעצור את הבני אדם, כך אומר רב נחמן. אומר רב נחמן, גבי שבת דסתם לנו תנקי רבי שמעון דתנן, מחתכים את הדלוין לפני הבאימו וסנבלו לפני הכלובים. ופה במשנה הזאת רואים שהתנא סובר שמותר מוקצה, עוד רגע נסביר למה. אז לכן בשבס דעתו של התנא שאין מוקצה, מוקים לו לבסיל לקרבי שמעון. אז רב נחמן שיודע שההלכה כמו בית הלל, אז אומר שבית הלל סובר כמו רבי שמעון לגבי שבת, ולכן מי אומר מקבין עצמות וקליפים מעל גבי השולחן בשבת? בית הלל, כי לעניין שבת אין מוקצה. אבל גבי יום טוב, עוד מעט נחזור להסביר את ה... אבל גבי יום טוב דסתם לנו תונה כרבי יהודה, ביום טוב שאנחנו רואים שהתנא סובר שיש מוקצה, דתנן אין מבקעים עצים מן הקורות ולא מן הקורה שנשברה ביום טוב, כי זה מוקצה, אז מוקים לו לבסיל כרבי יהודה. אז נפלא, אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים אין מוקצה ביום טוב, בית הלל אומרים יש מוקצה, כי אנחנו רואים שהתנא סובר הלכה למעשה שביום טוב יש מוקצה. אז אנחנו מחזרים שבית הלל הסברו שיש מוקצה, אבל בשבת שאנחנו רואים שהתנא פסק להלכה שאין מוקצה, אז אנחנו מחזרים שבית הלל הם המקילים, וזה לא סתירה. ונמשיך עוד רגע קטע. שואלת הגמרא, איך זה יכול להיות באמת כזה סברה? אנחנו כבר הקדמנו והסברנו. שואלת הגמרא, מכדי, הרי מן סתמלה מסניסין, מי כתב את המשניות? רבי. אז מה ישנה בשבס דסתם לנו כרבי שמעון, מה ישנה ביום טוב דסתם לנו כרבי יהודה? אז למה באמת הוא החליט שביום טוב יש מוקצה ובשבת אין מוקצה? מה ההיגיון? אמרי שבת דחמירה ולא יוסי לזלזולה בו, שבת שהיא חמורה וגם אם נתיר מוקצה אף אחד לא יגרר לחילול שבת סתם לנו כרבי שמעון דמייקל, אבל יום טוב דקיל, יום טוב שהוא קל ביני האנשים ועושה לזלזולה בי, סו סם לא נקר רבי יהודה דמחמיר. זה רש"י אומר שרבינו הקדוש היה בסוף התנאים, הוא סידר את המשנה, כשראה דברי חכם וישרו בעיניו אז הוא כתב אותם סתם, הוא לא הזכיר מי אמר את זה, כדי שזה ייראה כאילו כולם ככה הסכימו. אז ישבנו את ההסבר הראשון של המשנה לפי רב נחמן, מיושב בינתיים נויפס צופים. בית שמאי סוברים שביום טוב אין מוקצה, מסוימים שיש מוקצה, וזה הטעם, אפילו שהיא באה מתרנגולת שמגדלת ביצים. אבל אם מדובר בתרנגולת לאכילה שהיא הטילה לך ביצים, לקחת את התרנגולת לשחיטה ביום טוב ואצל השוחט פתאום היא הטילה לך ביצים, את הביצים האלו מותרים באכילה לפי מה שכרגע אנחנו סבורים.
עד פה מצוין, רק נסביר עכשיו מה זה, איך רואים מהמשנה שבשבת אין מוקצה. כתוב מחתכים את הדלויים לפני הבהמה. הבהמה קטנה, שמים לה דלעת, אז הסוס הגדול רואה דלעת, מותח את הפה, נוגס, הוא מצליח. הבהמה הקטנה לא יכולה, צריך לעשות לחתיכות קטנות יותר. אומר רש"י, מה הבעיה? ולא אמרינן תרחד אליו צורך הוא. צורך, היות שמותר עליי להכין את הבהמה, מותר לי להכין לה את האוכל. הטבח של השיח מותר. אז לפי רש"י לא מדובר פה בכלל באיסור, אלא מדובר פה רק בטרחה יתרה שמותרת. זה לא קשר למוקצה. תוספות קצת מוסיף, שהייתי אומר שדלת גדולה לא ראויה בכלל לאכילת הבהמה עד שחותכים אותה. זה כמו מתקן. אני הופך את זה לאוכל. כשזה גדול אי אפשר לאכול את זה, כשזה פרוס אפשר לאכול את זה. ואף על פי כן אומר התנא מותר. עדיין לא קשור למוקצה. איפה קשור למוקצה? את הנבלה לפני הכלבים. מתי היא הייתה נבלה? אם הייתה נבלה בערב שבת, אז כל אדם שיש לו נבלה ביום שישי, זה האוכל, זה הדוגלי של הכלבים, האוכל האמיתי שלהם, זה לא מוקצה. אלא פה בהכרח מדובר שהנבלה הזאת נתנבלה בשבת. בכניסת שבת היא הייתה עוד חיה בהמה הזאת, לא הייתה בכלל אוכל כלבים, פתאום היא מתה, זה נפח לאוכל לכלבים. אז זה מוקצה, אז איך אתה מרשה לחתוך את זה? אסור לגעת במוקצה. אלא התנא הזה סבר שאין מוקצה. תוספות מוסיף פה שתי הסברים. הסבר אחד אומר תוספות שלא מדברים פה, חולילה, לא מדברים פה בדלויים שמחוברים לקרקע והוא חותך אותם מגידולם, זה איסור קויצר, זה ודאי שאסור. מדברים פה בדלויים תלושים, אתה אומר תוספות, זה צריך לזכור, לא מדברים פה בקויצר, חולילה. דבר נוסף אומר תוספות, אם הדלויים זה עניין של תרחה כמו שרש"י אומר, או עניין של השבוי אוכלה, למה זה כתוב ביחד עם נבלה שזה עניין של מוקצה? ותוספות, כי שניהם זה לשון מחתכים. התנא השתמש בלשון מחתכים בשתיהם. תוספות שואל, איך אמרנו מסלק את הטבלה ומנערה? יש הלכה ידועה שקוראים לה בסיס. אדם שלקח פמות ושם אותו על השולחן, הפמות הוא מוקצה, פמות שדולק עליו נר, בטח מוקצה. אז השולחן הוא בסיס של מוקצה. אז כל השולחן אסור להזיז. כבר הזכרנו פעם, מי שרוצה להזיז את השולחן, צריך לשים, שמים את הפמפות על מגש. שמים על המגש דבר שווה ערך, או יותר, יותר חשוב מהפמות, כמו חלות וכדומה. ואז המגש הוא בסיס לדבר האסור והמותר. שואל תוספות, העצמות פה הם מוקצה והם הונחו על השולחן, השולחן נפח בסיס למוקצה, אז אסור את הטבלה עצמה להזיז. גם אחרי שגם נניח שהקליפים יעופו משם ברוח, הטבלה נשארת אסורה כי היא בסיס, היא נאסרה באיסור של בסיס. האיסור של בסיס זה גם אם תוריד את המוקצה, הבסיס עצמו אסור מדין בוסיס. אומר תוספות שלוש תירוצים, אנחנו מסתפקים בתירוצים הללו, לא עוברים מעבר לכך לדון בנושא של בסיס. לכל המעוניינים, מצטער, אנחנו צמודים לדף. אומר תוספות ככה, דבר ראשון, יש דעה אחת שבסיס זה דווקא עם דעתו שזה יהיה שם כל השבת. אדם ששם ודעתו להוריד את זה, זה קל יותר. דעת רבנו תם, אנחנו אמנם לא פוסקים ככה לגמרי, זאת אומרת, אבל ככה דעת רבנו תם. עוד אומר תוספות, היה שם אוכל, זה היה בסיס דבר אסור והמותר. ודבר שלישי,
אומר, זה לא נקרא שהוא מניח בחבונה, שהרי אינו חושש איכן יפלו. הוא לא אכפת לו שזה ייפול על הרצפה, כאילו, הוא לא, אין לו עניין שזה, הוא לא נקרא מניח על השולחן. שאלות מצוין, שאלה מצוינת. אני לא יודע, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע. שאלה מצוינת. אומרת הגמרא, בוא נחזור עכשיו למשנה שלנו. אנחנו עכשיו לומדים ביצה, אנחנו צריכים לדעת למה בית שמאי מתירים בית הלל אוסרים. סיכמנו, ביום טוב בית הלל אומרים יש מוקצה, בית שמאי אומרים אין מוקצה, והנפקמינה הלכה למעשה, בית תרנגולת עומדת לגדל ביצים שהטילה ביצה. למה דבר אין מוקצה מותרת, למה דבר יש מוקצה אסורה, אבל אם זה היה תרנגולת עומדת לאכילה, הכל היה בסדר. שואלת הגמרא, במה הוקים את בתרנגולת עומד לגדל ביצים משום מוקצה? יוכי, עד הם יפלגו בביצה, יפלגו בתרנגולת. אז בואו נדבר על התרנגולת עצמה. עונה הגמרא לו, דייחה כוחן דבית שמי, דבית נולד שורי. מה יותר חידוש? ביצה היא נוילד. נוילד זה יותר מוקצה מהתרנגולת עצמה. ואף על פי שנוילד זה מוקצה חמור, בכל זאת בית שמי סוברים שאין מוקצה. אז אם לתנא היה אפשרות להסביר, היה לו אפשרות להגיד שבית שמאי סוברים שאין מוקצה בתרנגולת או בביצה, מה החידוש יותר גדול? שאין מוקצה בביצה, כי ביצה זה נוילד, ונוילד זה יותר מוקצה מדבר שהיה בעולם. אז אומרת הגמרא, לידיעה חוקו יכון דבס שמאי לבנוי, אפילו בנוילד שורי. שואלת הגמרא, ולפלוגי בתרנגולת לא דייחה כוחן דבית הלל, אפילו במוקצה אסרי. ככה זה נראה כאילו בית הלל רק בנולד אוסרים. אז בואו נגיד שהמחלוקת היא בתרנגולת. זה רצית לשאול? שאלתי מזה רצית לשאול. מה נחדש? נחדש שבית שמאי מתירים נוילד? או נחדש שבית הלל אוסרים מוקצה? זו השאלה שעמדה בפני התנא. אם התנא יגיד את המחלוקת בתרנגולת, זה יחידו שבית הלל אוסרים אפילו מוקצה. אם התנא מעמיד את המחלוקת בביצה, אז יש חידוש שבית הלל, שבית שמאי מתירים אפילו נוילד. וכי תימה, אם תגיד שהתנא בחר לחדש שבית שמאי מתירים אפילו נוילד, כי כוח דתרא עודיף, וכוח דתרא עודיף שמובא בגמרא, הכוונה שמי שמתיר צריך הרבה יותר להיות בטוח, צריך ראיות הרבה יותר מוצקות כדי להתיר. לעומת זאת, יש הרבה דברים שמי שאוסר הוא יכול לסור מספק, הוא יכול לסור מחשש, אבל המתיר מתיר רק שזה ודאי לו וברור לו. אז תמיד התנא, גם אם אין הלכה כמו המתיר, הוא מבליט את דעתו של המתיר, שההוא בית שמאי היו כל כך כל כך כל כך הלכו בדרך שאין מוקצה, עד כדי כך שמתיר אפילו נוילד. אז לכן, אם תאמר שלכן התנא העמיד את המחלוקת בביצה ולא בתרנגולת, חיתם מכוח דתרא עודיף, אם ככה שואלת הגמרא, עדיין לא תירצת שום דבר, כי אפשר להעמיד את המחלוקת בשתיהם. כוח דתרא עודיף זה כשיש לתנא ברירה, או לחדש את האוסר או לחדש את המתיר. אנחנו נבחר להגיד דוגמה שהחידוש של המתיר יותר בולט, אבל פה שאפשר להגיד את שתיהם, תרנגולת עומדת לגדל ביצים, היא וביצתה אסורה ומותרת. שואלת הגמרא, ונפלוג בתרווה היו, תרנגולת עומדת לגדל ביצים, היא וביצתה, בית שמאי אומרים תאכל, בית הלל אומרים לא תאכל. מכוח הקושייה הזאת, למה התנא לא העמיד, למה התנא לא הזכיר שהמחלוקת שלהם מתחילה כבר באים התרנגולת? ניקוח זה דוחה גמרא תירוצו של רב נחמן. רב נחמן אמר תירוץ טוב, שבית שמאי סוברים שאין מוקצה, בית הלל אומרים שיש מוקצה. אבל למה המשנה מעמידה דוגמה שהמחלוקת שלהם היא בנוילד, בזמן שהמחלוקת שלהם גם במוקצה, ואפשר באחד המחתא בדוגמה אחת להזכיר את המחלוקת הכפולה, שבית הלל אוסרים אפילו את האימא, ובית שמאי מתירים אפילו את הביצה? אף על פי שבלושן שהגמרא פה מציעה לא מוזכר שהיא נולדה ביום טוב. תרנגולת עומדת לגדל ביצים, היא ביצלתה שנולדה ביום טוב אסורה. זה לא מוזכר פה בגמרא, כי ודאי שביצים בעלמא מותרות,
אז פשיטה שאם אתה לא אומר היא ויצתה אסורה, הכוונה ויצתה החדשה שנולדה היום, מכוח זה חוזרת הגמרא, ככה תיסיס אומר, לא שם איזה מדובר על יום טב, לא מוקצה גמור, לא מוקצה גמור שם, מוקצה קל, שצריך לעשות סימן, וזה כנראה אפשר להתגבר. חשבתי על זה שלפי תיסיס לכאורה זה לא כמו הגמרא פה, צריך להידחק קצת. אז הסבר מספר אחד בגמרא זה לפי רב נחמן שבית שמאי סוברים אין מוקצה ואין נוילד, בית הלל סוברים יש מוקצה. אומר אלו, אומר רבי, רבי אומר תירוץ חדש, ודברי רבי צריכים לדעת שהם יהפכו לסוגיה המובילה בדפים הבאים. הסוגיה הזאת נקראת החונה דרבי. רבי מחדש חידוש שיש עליו סוגיה, החונה דרבי. וחוץ מרבי יש לנו עוד כמה תירוצים, כמה אפשרויות להסביר את המשנה. האפשרות של רבי היא נהפכת לדיון המרכזי בהמשך. אומר רבי לא עילה בתרנגולת העומדת לאכילה. תרנגולת עומדת לאכילה, הרי סברנו שאם מטילה ביצה, הביצה מותרת. אוכלה דיפרס, אוכל שפרש. כמו שאם תחתוך פלח מתפוז, לא תגיד זה נוילד. תפוז שיתחלק, אז כך ביצה שיוצאת מתרנגולת שמותרת באכילה, אז היא מותרת. אלא אומר רבי לא, למה תרנגולת עומדת לאכילה ואף על פי כן אסורה? למה? כי ביום טוב שחל להיות אחר השבת, אז כינן, מה שכתוב ביצה שנולדה ביום טוב, זה ביום טוב שאחר השבת. ומשום החונה, מה הכוונה החונה? הגמרא עוד מה תסביר מה החונה. יש פה שתי שאלות, איזה איסור יש בהחונה? הגמרא תסביר עוד פעם עוד מעט. יש פה קודם כל שאלה טכנית, מה, מי הכין מה? מה, מי הכין את מה? אתה אומר החונה, מישהו פה הכין משהו? מסבירה הגמרא, וכוסוב הרבי טכנית, קודם כל הגמרא מסבירה טכנית, שכל ביצה במסיאלדו אידנו מאסמול גומרו לו. רוב הסובר שכל ביצה שיוצאת היום היא משתאה אצל התרנגולת יום שלם, לפי כך אם היום יש ביצה, סימן שהביצה הזאת הוכנה, נגמרה הכנתה בשבת. ביצה שמוטלת ביום ראשון היא בעצם ביצה שבתית שנגמרה הכנתה בשבת. וכוסוב הרב, וכל ביצה דמיסיאלנו התנמת מול גומרו לו, אף על פי שזה אוטומטית בידי שמיים, לא אני עשיתי, אומר רשי, אף על פי כן סבר רבי שיש פסוק שמלמד אותנו שסעודות שבת ויום טוב צריכות להיות מוכנות מקודם. זאת אומרת, הביצה שאתה אוכל ביום טוב היא צריכה להיות מוכנה עוד לפני השבת, שלא יהיה מצב שהשבת זה הזמן שמכינים ביום טוב. ורבי לתימי, אז קודם כל את המציאות הבנו, הכוונה היא שהיום הקודם הכין את היום, יום שבת הכין את האוכל ליום טוב, אפילו שזה אוטומטית. מה האיסור בזה? ורבי לתימי, רבי לשיטתו דומה, רבי מה ידכתיב? יש פסוק, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, ואחר כך כתוב ואשר תופו ואפו ובשלו בשלו, אז כבר כתוב לבשל ולאפות, אז מה זה הכינו? מה הכינו המיותר? למד רבי, חול מכין לשבת וחול מכין ליום טוב, ויום טוב מכין לשבת ושבת מכינה ליום טוב, אב לבובל. שואל תוספות, אם ככה מה היה צריך להיות כתוב? ביצו שנוילדו ביום ראשון אסורו, כי שבת הכינה אותה. כמו תוספות, אין פה איסור של מייסי שבס, תרנגולת מותר לה לייצר ביצים בשבת, לא זאת הבעיה. הבעיה היא שאני צריך שהסעודה תהיה מוכנה מקודם. סעודת יום חול אין דין לאכול ואין דין להכין סעודה, ומאלי לא אכפת לי שהביצה לא מוכנה,
לא אכפתי שמגיעה ביצה ביום ראשון בלי שהכנתי אותה. אבל ביום טוב שיש הלכה להכין והכינו, בערב יום טוב אני צריך כבר שיהיה את כל האוכל. אם יש שבת לפני היום טוב, אז אני צריך כבר בערב שבס לדאוג שיהיה אוכל עבור יום טוב. אותו דבר הפוך, אם יום טוב לפני שבת, אז אני לא יכול לאכול בשבת, רק אם זה היה מוכן מיום שישי. זה מה שאנחנו עושים ברוב תפשילין. אומר תוספות, כשאף על פי שזה בעצם דין דאורייתא, שצריך להיות שסעודת שבת מוכנה, אז איך מותר להכין ביום טוב, על סמך שהתחלתי להכין ביום חמישי בערב יום טוב ברוב תפשילין? מה זה רוב תפשילין? שאני מתחיל להכין ביצה ופת לשבת, אז חשבון זה אני כבר מכין ביום טוב. איך זה מותר? אומר תוספות ככה, כי בעצם רב סובר שביום טוב אפשר לאפות טון. אי, אתה צורך קילו, אז למה מותר לך לאפות טון? שמה כל הישיבה תבוא לאכול אצלך. אם הישיבה של הבן שלך תעשה לך הפתעה, תבוא לבקר אותך, מה תיתן להם לאכול? טון, שים להם טון. אז מותר ביום טוב לאכול שמה מעיקר דין תורה. רבנן אסרו, רבנן אמרו תכין רק מה שצריך. על האיסור דרבנן להכין ביום טוב יותר ממה שאני צריך, מועיל העירוב תבשילין, שאני התחלתי להכין כבר בערב יום טוב, אז אומרים רבנן, טוב, תמשיך להכין ביום טוב יותר ממה שאתה צריך, כי דאורייתא אין פה, כי אם יבוא אליך אורחים תיתן להם. והאיסור דרבנן לא להכין ביום טוב יותר ממה שצריך, מותר לכבוד שבת, כי כבר התחלתי מלפני שבת. זה כזה חיבור. אבל כל זה אני אומר אגב, כי לא כאן הסוגיה של עירוב תבשילין, רק מזכיר את זה דרך אגב, כי תוספות אמר. אנחנו נחזור לענייננו. תוספות הגמרא, גמרא תירוץ מספר 2, רבי רבי אמר שיש בסעודות יום טוב ושבת שיש חובה להכין סעודה לפני שבת, והכינו, אז ההלכה היא להכין את זה ביום השישי, להכין את זה ביום שעוד מותר. ובעוד יום, ביום חול, או ביום שישי, או בערב יום טוב, או אם יום טוב ושבת סמוכים אחד לשני, אז צריך להכין מלפני כן, ביום המותר להכנה. עכשיו, ביצה שנולדה ביום טוב שאחרי שבת, ביום ראשון, היא אסורה, כי שבת היא לא הייתה מוכנה בערב שבת. זה נקרא כאילו שבת מכינה ליום טוב. אבל ביום ראשון, שאין בו יום טוב, אומר תוספות, אפשר לאכול ביצים טריות, אין בעיה. עכשיו היא טילה, תאכל את זה עכשיו. אין בעיה. כן דין שיהיה מוכן מלפני יום ראשון, אז לא אכפת לנו. כן פה עבירה, שבית חרושת שקוראים לו תרנגולת עבד בשבת. אין איסור לאכול פעולות שתרנגולת עשתה בשבת. אלא, ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר לאביי, אלה מתי יום טוב בעלמא תשתרי. איך כתוב במשנה? ביצה שנולדה ביום טוב, בית הלל אומרים לא תאכל. לא כתוב ביצה שנולדה ביום טוב שחל ביום ראשון. אמר לאביי, לא מעטו, יום טוב בעלמא תשתרי. אמר לו, זה גזירה משום יום טוב אחר השבת. אם יהיה מותר לאכול ביצים טריות ביום טוב, אז גם ביום טוב שחל להיות ביום ראשון יאכלו ביצים טריות, ואז זה אסור. אמר לו, רובי גזרינן, האם גוזרים כזאת גזרה? ואותן ירא למדנו שחטת את התרנגולת ומצא בביצים גמורות. רגע, עוד שאלה. שואלת הגמרא, שבת רגילה, שבת דאלמא תשתרי, האם מותר ביצה שנולדה בשבת, למה שתהיה אסורה? מה אומרת לו, משום גזרה משום שבת, אחר יום שואלת הגמר מגזרינן ואותניה שוחטת את התרנגולת, אדם שחט ביום טוב תרנגולת ומצא בביצים גמורות. היום אנחנו לא מכירים את זה, כי היום נטילות מטילות לא מביאים לשחיטה, כי כשהם גומרים להטיל הבשר שלהם טוב לנקנקיות, זה בשר יבש, קשה, לא טעים, והמטילות הן צעירות, פתם צעיר. אבל מי שפעם הבן אדם המגדל בתרנגולת בחצר היה בוחר תרנגולת טובה לשחיטה. אנחנו פעם לקחנו את הרגולת לשחיטה, שחטנו את הבצר שם בפנים, זה 9 ביצים. מה הדין שלהם? ביום טוב. ביצים גמורות מותרות לאוכלן ביום טוב. למה מותר? בוא נגזור, ואם יש לגזור משום מה נוכדם יסיילדן ביומיין, אם תתיר ביצה שנמצא בתוך התרנגולת, יבואו לאכול ביצה שהוטלה ביום טוב. אמר לו, לא, ביצים גמורות בימי אימן מילתא דלא שכיחאי. ביצים לא גמורות, זה עוד לא ביצה, זה לא דומה לביצה.
ביצים גמורות ממש לפני הטלה, זה לא משכיח שבדיוק אתה תמצא את השלב האחרון. זאת אומרת, לשחוט את התרנגולת כשיש לה ביצה אחת מוכנה להטלה, לא כל כך שכיח. מילתא דלא שכיחא וגזרו בו רבונן. דבר שלא שכיח, לא גזרו בזה רבונן. תוספות שואל, אם הוא לא שחט אותה, היא הייתה נולדת היום, אז כבר מאסמל גומרו לו. כבר שואל תוספות, אתה הרי אוסר את זה מדין הכינו. האוכל צריך להיות מוכן מאתמול, מלפני שבת. אז כשאדם שוחט והוא מוצא ביצים שנגמרו אתמול, אז הן צריכות להיות אסורות מעיקר הדין. אז אומר תוספות, אם זה לא נולד, זה לא עוד לא נגמר, כך אומר תוספות. אבל אומר תוספות שבירושלמי באמת מסתפק בזה. ירושלמי פה להגבר. ירושלמי סובר שביצים גמורות ממש, אז באמת יכולות להיות אסורים. יש בגמרא עוד תירוץ אחד, רעיון של תירוץ אחד בשתי נוסחאות להסביר את המשנה. אני אסכם, אנחנו בינתיים למדנו שתי הסברים. הסבר של רב נחמן, ביצה שנולדה ביום טוב מתרנגולת מוקצה, בית שמאי אומרים אין מוקצה, בית הלל אומרים יש מוקצה. הסבר שני, ביצה שנולדה ביום טוב גם מתרנגולת שאינה מוקצס, גם מתרנגולת עומדת לאכילה, יש גזירה שמה זה ייוולד ביום טוב שיחל ביום ראשון, ואז זה אסור, כי האוכל צריך להיות מוכן מלפני שבת. זה רבה, ואת שמאי לא סברו את הגזרה הזאת. נראה את ההלכה. מרחת התוכן נפש, שישה ימים בשנה הם ימים טובים שאסורים במלאכה. ראשון אחרון של פסח, ראשון ושמיני של סוכות, שבועות וראש השנה. שנה יש היום יומיים, השני זה בדרבנן. האיסור לעשות מלאכה הוא כפול. קודם כל יש מצווה לשבות, לא לעשות, תהיה שבות ויש איסור לעשות. אבל בימים טובים הללו שהזכרנו, מותרת כל מלאכה שקשורה לאכילה, כפי שהגמרא קובעת את הכלל, מלאכות שמלאכות אכילה פרטניות, לא קצירה דישה שזה מלאכות כלליות, מלאכות שעושים בכמויות. אז מלאכות הללו מותרות מדאורייסה לצורך אוכל נפש.